אתם יודעים, אבל במהלך 2024 עשינו צעדים דומים לצאת מאח תאום של הארגון הזה. לאח הזה קראו אונר"א, ובאמת ישראל פעלה בממשלה ובכנסת לניתוק פעילות בישראל, ביטול תמיכה, חקיקה להפסקת פעילות, ביטול זיכויים והטבות. וכשאומרים שזה להפסיק את פעילות אונר"א בישראל, מה שזה מסתכם בו כרגע זה מזרח ירושלים. זאת אומרת שבכל יתר המקומות אונר"א מלמד, מכשיר, עושה נאציפיקציה כמו שהוא עשה בעזה, גם ביהודה ושומרון. עכשיו, אונר"א הוקם ב-1950, ומיד כשהוא הוקם גייסו סוכנות או"ם שתעזור לו בנושא שהוא צריך לפעול, שהוא אין לו יכולת בה, חינוך. ומי אותו גוף, התאום השלישי בשלישייה שלנו, שעוזר לאונר"א נורא בחינוך מאז 1950 עד היום, 75 שנה, קוראים לגוף הזה אונסקו. אולי אתם זוכרים, באונסקו החליטו ב-2016 שבעצם הכותל הוא לא שייך לנו כל כך, ואנחנו תכף נרחיב על זה, אבל אונסקו גם קשור לנו לארגון הבריאות העולמי. כדי שארגון הבריאות העולמי יוכל לקדם את המדיניות של אזרחות גלובלית, מרוקנת, נתינות, כשהסמכות נמצאת אצל פקידים לא נבחרים, בעצם מה שהרי ארגון הבריאות עושה, הוא לא מרכז אצלו כוח, הוא מאפשר לפקידים לא נבחרים מעקף של הבוחרים, להגיד הנה, יש לי את הסמכות שארגון הבריאות העולמי אמר לי, ולכן אני עושה מה שאני עושה, עוד איזה משהו שדומה למה שאנחנו מכירים מהבג"צוקרטיה שלנו. אז אנחנו רואים פה את אונסקו מופיע אצל אונר"א, רואים פה את אונסקו מופיע עם ארגון הבריאות העולמי בהכנת התשתית, מופיע בעוד מקום. המקום הזה זה משרד החינוך. אז כמו שאמרתי, אחרי ההצהרה הציבורית החליט בנט בזמנו ב-31 לדצמבר 2018 שישראל יוצאת מאונסקו, ומה שקרה זה בדיוק מה שאנחנו חששנו שיקרה עם ארגון הבריאות העולמי. הפקידים לא רצו לצאת, הם רצו להמשיך לחשוב ולקבל את התפיסות הציבוריות, המדיניות. איזה מדיניות הם נורא רצו שבמשרד החינוך? הם רצו פיתוח תוכניות לימוד, הם רצו חינוך לערכים אוניברסליים, הטמעת תכני אקלים וקיימות, חינוך לדמוקרטיה וסובלנות. אונסקו היו שותפים בתכנון חומרים למשרד החינוך? אונסקו עשו שיתופי פעולה לאורך שנים, ועדיין יש לנו היום ועדה שחבר בה שר החינוך, שהיא כאילו איזה מועצה מייעצת, אפילו שאנחנו לא חברים באונסקו. כלומר, עזבנו את אונסקו, אבל אונסקו לא עזב אותנו. אני רק יראה לכם אירוע כשאנחנו היינו בתחילת מלחמת חרבות ברזל, אז אחד מהדגלים של אונסקו, דגלי התוכן, החליטה לצייץ כנגד ישראל ובתמיכה לחמאס, קוראים לה גרטה טונברג. ואז קיבלנו מידע ממשרד החינוך, יש לנו עת רצון עכשיו, עת רצון להוציא את גרטה טונברג. אז הלכו ומירקו כל מקום שהיה את המילה גרטה טונברג, מירקו את זה, אבל השאירו את התוכן. מה בעצם עשו? הפקידים, חסידי אונסקו, הם האמינו עדיין בתיאולוגיה הזאת של אונסקו, תיאולוגיה שמבוססת על תפיסות של מרקוזה. מרקוזה זה הוגה מרקסיסטי שאמר שהתפקיד שהוא רוצה לקדם, בעצם אונסקו אומר שזה מה שהם רוצים לקדם, להשתמש במוסדות כמו אוניברסיטאות ומוסדות שלטון, להשתלט על החברה ולייצר מהפכה תרבותית. מישהו רואה את זה קורה בבתי ספר? אז בעצם אם אנחנו התחלנו לטפל באח הקטן אונר"א, באח הבינוני ארגון הבריאות העולמי, הגיע הזמן לטפל באח הגדול אונסקו, שיושב אצלנו עמוק עמוק בתוך המערכת, וכרגע הוא מכווין את התפיסות הפדגוגיות של כל פרחי ההוראה בישראל. כשיש לכם מקום כמו
המכון להומניזם של אונסקו בסמינר הקיבוצים, ויושב שם נמרוד אלוני הבן של, ובוחר איך אפשר לפרק את החברה, איך אפשר לשפוך חומצה חברתית. אנחנו מבינים שאנחנו מממנים את זה כשיש לנו סמינרים להוראה, סמינר הקיבוצים או בית ברל, ושם יושבת יולי תמיר. ומה עושה יולי תמיר? יולי תמיר משתמשת באותם תכנים שנשיאת הרווארד קלודין גיי משתמשת בשביל לעשות רדיקליזציה של הציבור, ואותם תכנים שמשתמשים באונר"א לעשות אונסקו מעורבים. אנחנו מממנים את אונסקו, אנחנו לוקחים תכנים ועושים שיתופי פעולה. אוקיי, מה שאני בעצם רציתי פה להגיד, חברים, התחלנו להוציא את ההשפעות הזרות, אבל התחלנו ועוד לא סיימנו, ואונסקו זה הלוויתן הבא. תודה.